כך מרים הנביאה טוב, שיר תשיר לשמוע מרומם. אז כן, אנחנו שומעים את בת אלה. בת אלה הוציאה אלבום שני שנקרא לכי לך, אחרי אלבום הבכורה שלה שנקרא תפילתי שיצא ב-2010. אנחנו שומעים ככה שיר מקפיץ וכיפי מתוך האלבום, והוא נקרא השיר של מרים. בת אלה כבר איתנו על הקו. בת אלה, שלום. מעניינים. איזה כיף. איזה כיף לשמוע את השיר המקפיץ הזה ככה בצהריים. כן, אני נמצא היום, נחלט, אנרגיות טובות. אני שומע ככה רוחות ברקע ובלגן, איפה את נמצאת? לא, דווקא לא, הכל בסדר, אני במכונית בשקט. מעולה, אם את במכונית בשקט אז הכל בסדר? כן, כן, מקום בטוח, הכל בסדר. אז זה חשוב. אז בואי נדבר קצת על האלבום החדש, בואי תספרי לנו עליו. קדימה, האלבום הוא של, השירים הם של יוצרת אחת בשם דבי פרידמן, שהיא אחת המנהיגות המשפיעות ביותר מכל הזמנים במוזיקה היהודית ביהדות צפון אמריקה. היא הלכה לעולמה לפני 5 שנים. דבי, כשהיא התחילה את, הקריירה שלה, התחילה בתור סונגרייטר, בתור מובילת שירה בציבור במחנות הקיץ היהודיים. והמטרה שהיא שמה לנגד עיניה זה איך להנגיש את ארון הספרים היהודי לבני הנוער, איך לקרב אותם ולתת להם תחושה של שייכות וגאווה, והיא הלחינה את כל הטקסטים האלה, את התפילות, את הפיוטים, היא כתבה ברוח המקורות. ואיך את הראה על זה? זהו, זה בדיוק הזמן עמדה לחבר את החיבור, אבל היא, כדי שהקהל שלה יבין, היא התחילה לתרגם את הכל לאנגלית. האלבום הזה, בפעם הראשונה, מה שנקרא, העלינו את השירים לארץ, החזרנו אותם למקורות, החזרנו אותם לעברית, ובעיבודים המדהימים של עמוס בן דוד, שהיה המפיק המוזיקלי והמעבד, שהצליח בגאוניות רבה לשלב גם את העממיות ומה שנקרא השורשיות הישראלית שלנו המדליקה, יחד עם הפולק האמריקאי של דבי, והוא הצליח ככה לחבר את השניים ובמנגינות קליטות ומרגשות. והמטרה היא באמת לפנות לכל עם ישראל באשר הוא, זה לא דווקא לדתיים, נכון שהטקסטים הם היהדות, מארון הספרים היהודי, אבל זה פונה גם לחילוניים שבינינו וגם למסורתיים, מתוך תחושה ורצון שהלוואי וזה ייגע, אנשים יבינו שהאוצר הנפלא הזה שייך לכל אחד ואחת מאיתנו, כי יהודי, יש יותר מדרך אחת להיות יהודי, ואני מקווה שבדרך הזו אנחנו קצת נדאג לאיזה קירוב לבבות וקצת אחווה שחסרה לנו בתקופה האחרונה, גם אנחנו בתוך עצמנו וגם אנחנו עם יהדות התפוצות, וזה מטרת האלבום. זה בעצם מה שמניע אותך לשיר שירים שקשורים ביהדות? זהו, את בעצם, את... דווקא כבחורה חילונית, זה בדיוק לשאול. זה בדיוק הקטע, דווקא בחורה חילונית, ואתה גם תראה איך אני נראית, אז אתה תבין שכאילו מה, איפה, עם כחול בשיער, לבושה, ככה, איך כזה, בויפרנד כזה. עכשיו סקרנת אותי. כנס ליוטיוב, הכל שם. דווקא ממקום כזה, להגיד, חבר'ה, זה שלנו, ואנחנו מפספסים. והרבה שנים אני הייתי מהחבורה של אותם אנשים שפחדה לגוע בדברים האלה, ואתה יודע, מתוך כל הלכלוך הזה של, של פוליטיקה ויהדות, ואני, וכל הכפייה הדתית, ואני אומרת, יש לנו פה הזדמנות, זה כל כך יפה, זה כל כך חיובי, וזה שלנו. ואנחנו המון שנים נתנו למישהו אחר להחזיק בזה. ולאף אחד אין מונופול על הדברים האלה, ודווקא ממקום כזה לבוא ולהגיד, זה שלנו, בוא נתחבר, בוא נהיה ביחד, וזהו. והמדהים שבהופעה, כבר עשינו כמה הופעות, ובהופעה הגיעו גם אנשים שלא שמעו את המוזיקה, אנשים שקצת, אתה יודע, ככה מלכתחיל אמרו, לא מחוברים למוזיקה הזאת. וזה גרם למתחבר? ואני כן, אני חושבת שיש משהו גם בטקסטים וגם במנגינות הקליטות ובטח ובטח בעיבודים של עמוס שאתה רוצה או לא רוצה, אתה מתחבר ואתה מבין שוואלה, בסוף תפילה הרי זה משהו כל כך אנושי, כל כך בסיסי, אתה לא צריך להיות דתי מאמין, אתה יודע, אני בטוחה נכון, שכל אחד יש את המקום נכון. שלו לאנו פונה וזהו תגידי, בת אלה, קודם כל אני רוצה לדעת מה משמעות השם. זהו, איזה... זה חייב, זה היה סקרות בהתחלה. אז קודם כל, בוא נתחיל ככה, זה שם שנולדתי איתו. איך אני תמיד אומרת לקהל, לפני אלפי שנים, נולדתי עם השם הזה. ואמא שלי אישה מאוד צנועה, יעל קוראים, והיא בטח לא מרגישה אלה בשמיים. אלה מהמקום הפשוט והצנוע של העמק, של העץ.
אז זהו, אז זה השם שלי, והרבה אנשים חושבים שזה שם כזה שאתה יודע, בגיל 30 פתאום קיבלת איזה הערה כזו. אז זה לא, זה דווקא שם שנולדתי איתו. ואת בעצם, את זמרת ומלווה רוחנית מוזיקלית, מה זה אומר בעצם? אוקיי, בעצם אני בשני כובעים. כזמרת, אז זה בהופעות שלי, ששם בעצם שרה שירי תפילה, פיוטים, שירים ברוח המקורות, כאשר הלחנים והעיבודים הם, איך אני אומרת, העושר המוזיקלי, הקיבוץ גלויות הזה שיש לנו פה בארץ. וזה עמוס אחראי על ההפקה המוזיקלית של ההופעה, יחד עם נגנים מדהימים, שאם עוד מעט מותר להשוויץ בשמות שלהם, אני ממש אשמח. וכמלווה רוחנית מוזיקלית, אני עובדת עם כל מיני מסגרות שנוגעות בהתחדשות יהודית, עם, אני ככה, כינו אותי לא מזמן כזמרת הבית של מכון שכטר ללימודי היהדות, שבתוכו יש את קרן טלי, שזה רשת של בתי ספר וגנים, שמונה קרוב ל-45 אלף ילדים, וקרוב לכמה, 3,000-4,000 מורים, 300 מסגרות בכל הארץ, ושם בעצם מה שאני עושה זה מפגשים שהם חווייתיים יותר, בשיתוף גמור של הקהל, גם שרה, גם מלמדת, גם מנחה את הטקס, מביאה קצת פרשנות, רוקדים לצלילים של ניגונים ושירים מהזמר העברי, להביא שוב את היפה, את החיובי במורשת, במסורת שלנו, בתרבות שלנו. יהדות לא רק כמשהו דתי, כמשהו, יהדות גם כתרבות. תגידי בתלה, מה ההבדל בין האלבום הראשון לאלבום השני? מה ההבדל? קודם כל קצת התבגרנו. אבל האלבום הראשון היה בעצם אוסף של חוויות שלי. את יודעת, ככה לאורך השנים שאתה אוסף של יוצרים שונים, בסגנונות שונים, יש שם מחרוזת פיוטים, חלבית, השורשים שלי זה מחלב, זה מפרס. Okay. אנחנו כל ערב, ערב שבת בבית היינו שרים ככה את שירי הבקשות, את הפיוטים, החלבים. אז יש שם מה שנקרא לחנים של יוצרים שונים, כאשר אני די הייתי שם לבד, כלומר מבחינת המגישה היחידה. בעוד שבלחי לך זה גר פאוור מובהק עם אושר יותר של... כן, כן, יותר קולות ויותר... כן, ותגידי, יש לי שאלה, אנחנו רוצים ככה לספר למאזינים שלנו, איפה אפשר להתעדכן? כן, איפה אפשר לשמוע? בהופעות, בשנים חדשים. אז ההופעה הבאה, מה שנקרא, אמיר בשם, וכדאי שזה, ההופעה הבאה עומדת להיות במועדון האזור, בתל אביב, ב-15 לפברואר. אוקיי. לשבוע שעבר הייתה ההופעה בתיאטרון תמונה, אז הייתה השקת האלבום, ולפני זה, לפני חודש וחצי בזאפה, הייתה ככה הופעת בכורה. אז אנחנו ככה לאט לאט מתקדמים. האלבום עוד מעט יהיה בבנדקמפ ועם בננה, עם חברת בננה שהם עם חברת אחות של ננה דיסק. אז אני מקווה שהוא גם ייכנס כבר לחנויות. אחלה, ואיפה מתעדכנים בכל הדברים האלה? יש לנו, יש לי את דף אומן, אתר בפייסבוק ואתר. אפשר להיכנס ליוטיוב ולשמוע את הדברים. כן, אתם מוזמנים. אחלה, מהמם. תרשמו, 15,000 מבוא. מגניב. סגור. אז בתלה, תודה רבה לך. אנחנו שמחנו לשוחח איתך. יאללה, נשמע את מרים, ויאללה, ניתן לראות. כן, אנחנו נשמע עכשיו את השיר, באמת. נשמע את השיר המלא. תודה רבה לכם על ההזדמנות. מודים לך ומאחלים לך המון בהצלחה. אחלה יום, להתראות. אז הנה. להתראות. בת אלה עם השיר של מרים. ותיקח מרים הנביאה טוב, שיר תשיר לשמוע מרומם.